הישג בינלאומי למכון גרטנר, מקום ראשון בחדשנות רפואית. שלום ליורם פלדמן, מנהל ומפתח שיקום מרחוק, מכון גרטנר, ושרון הראל, מנהלת קלינית שיקום מרחוק בתנועה. הופתעתם? סליחה שאתם ככה הייתם נוכחים בוויכוח ש... כן, זה בזה, אנחנו מוצאים את הכביסה החוצה. פשוט נבוא לך גם. כן, כדאי לכם יהיה אוכל מדהים. את יכולה? יש מספיק אוכל. תראו איך נזרק אוכל בכמויות. חס וחלילה, אני לא זורקת גרגר. אני מאכילה את כל המנקות שבאזור. בכל החתולים. את כל האנשים שמפנים את פח האשפה מהאזור. יש אנשים שחיים בהודו שלא חיים כמו החתולים שלנו. הם מאוד שמחים. הופתעתם? סליחה, בוא נחזור כבר, די. כן, די, בבקשה. בבקשה. הופתעתם? שמחנו. שמחנו, אנחנו כבר 5 שנים עובדים על הפרויקט הזה. וואו. הרכבנו צוות מרתק של גם חוקרים בכירים, גם קלינאים, גם תכנתים, ובנינו מערכת שהרבה מטופלים נהנים ממנה. עשינו 3 מחקרים קליניים וטיפלנו כבר בלמעלה מ-150 מטופלים בבתים, 3,000 טיפולים כבר בבתים מרחוק. ולמעשה הפרס הזה... זה עובד? זה עובד, מה הפטנט? יכול לתת את הפטנט? כן, למעשה לימדנו את התוכנה חלק מהמיומנויות שיש לצוות הקליני, על מנת שעם אותו צוות קליני אפשר יהיה לטפל בהרבה יותר מטופלים. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מטפלים במטופלים בבתים. המטופלים הם אנשים שעברו שבץ מוחי או פגיעה מוחית, פגיעה נוירולוגית, מה שנקרא. צריך לעשות את המוח לתפקוד מחודש. בדיוק. הרבה פעמים הם נכים. מאוד קשה להם לצאת מהבית. ולכן, זה שאתה מטפל בהם בבית, אתה חוסך מהם המון טרחה להגיע למרפאה הקלינית. וזמן גם מבית החולים. גם זמן מבית החולים. אתה גם יכול לתת שיקום במינון הרבה יותר גבוה. כפי שהוכח במחקרים, שכמה שאתה נותן יותר ולאורך זמן, אפילו שנים אחרי האירוע, אתה ממשיך לגרום לשיפור. אז זה בעצם האמצעי, לתת הרבה יותר למטופל שרוצה להתאמן בבית לבד, עם סיוע מהבית חולים, שקלינאים, שהוא פגש אותם בתחילת הדרך, מטפלים בו מרחוק. ממתי זה כבר התחיל לעבוד? זה בסביבות שנה המערכת הזו כבר עובדת. רק בתל השומר? כרגע. לא. יש בתל השומר מפוזרות כמה עמדות בכמה מחלקות, ובנוסף יש עוד עמדה אחת ברעות, ועוד כמה עמדות שעומדות להיפתח בבתי חולים אחרים ברחבי הארץ. על מה את אחראית? זאת אומרת, זה מחולק, נכון? נכון, יש לנו 2 פרויקטים. פרויקט אחד שמטפל בנושא של הפרעות בשפה, אצל מטופלים שעברו פגיעה נוירולוגית. אני משוייכת יותר לפרויקט השני, שמטפל בהפרעות בתנועה. אנחנו יודעים שאנשים אחרי פגיעה נוירולוגית סובלים מהפרעות בתנועה, בגפיים עליונות, גפיים תחתונות. המערכת בעצם מספקת להם הפעלה אקטיבית לשתי הגפיים העליונות, ואנחנו מפתחים עכשיו גם תסביר, גפיים תחתונות. תסביר, תוכל לתאר לי, זה מה זאת מספקת למפעלה אקטיבית. אוקיי. הם בעצם מקבלים, יושבים מול מצלמה שקולטת את התנועות שלהם, כשעל המסך מופיעים גירויים שונים שהם צריכים לפעול מולם. זאת אומרת, המצלמה מצלמת את הידיים שלהם, ובאמצעות נגיעה באובייקטים שונים על גבי המסך, אנחנו משיגים... קצת כמו אקסבוקס. נכון, ממש, זה מבוסס על המצלמה של האקסבוקס. נכון, המצלמה היא המצלמה. מבוסס על המצלמה של האקסבוקס. אנחנו מראים להם איזושהי מציאות שלקוחה מחיי היומיום, כדי לסייע להם בתפקוד יומיומי. והם כאילו צריכים עכשיו... בדיוק ככה. לתפוס את הכדור לצורך העניין. נכון, להרכיב שיפוד, שמכינים אוכל, להרכיב פיצה, לשחק משחק זיכרון, הרבה משחקים נוסטלגיים שאנחנו מכירים מהילדות, ואותם אנשים שבדרך כלל מבוגרים מכירים מהילדות. והדבר השני, שאתה אומר על השפה, איך זה עובד השפה? הקטע של השפה זה אנשים שהם סובלים ממחלה שנקראת אפזיה, כתוצאה מהאירוע. נתקעת להם מילה, קורה לכם בטח לפעמים, גם בטח בשידורים חיים, שפתאום נתקעת מילה, נורא רוצים להגיד את זה. אז לפסוס אצלנו כאן בשידור. בדיוק, אז לפסוס, אבל תחשוב שכל משפט זה קורה. ממש אי אפשר לתפקד. כמו גמגום כזה? אפשר לתפקד? סוג של גמגום? זה אפילו יותר מגמגום, אתה פשוט לא מצליח למצוא את המילה. אתה חושב על הדבר הזה, ואתה יודע מה זה, אבל אתה לא מצליח להוציא את המילה. אה, לא, זה לא דבר. אתה לא יכול להוציא משפט, אתה לא יכול לבנות משפט. זה שליפה, זה נקרא קשיים בשליפה. לשלוף את המילה, אתה יודע מה זה, אתה מכיר, אבל... או לשיים. זה כמו לי בצרפתית. למשל. עכשיו, בניגוד לקטע של התנועה, פה זה גם משפיע על כל ההווי החברתי במשפחה, כי אתה לא יכול לתקשר עם הילדים, אתה לא יכול לתקשר עם בן הזוג. זה משפיע חזק על כל התקשורת המשפחתי. מה שעשינו שם, שמנו בעצם תוכנה שמתרגלת אותך, והתוכנה עצמה נותנת לך פידבק שאתה מפספס בתשובה, היא מכוונת אותך לאט לאט לתשובה הנכונה,
ושהתוכנה לא יודעת מה לענות לך, היא פונה לקלינאית תקשורת אמיתית שנמצאת במוקד, שהקלינאית תעזור לה. מדהים. בדרך הזאת, והתוכנה לומדת מהעזרה הזאת, כדי שבפעם הבאה היא לא תצטרך להטריד את הקלינאית האנושית. הוא מדבר, הוא מתחיל שיחה איתה? הוא מתכתב איתה, הוא מקליד איתה, הוא מקליד איתה. וכשהוא עושה איזושהי טעות, התוכנה מתקנת אותו. אוקיי. והתוכנה בעצמה יודעת כמה היא בטוחה בתשובה שהיא הולכת לתת לו. אם היא לא בטוחה... כן, זה הבנתי, אבל זה אז, זה הקלדה ולא דיבור. זה הקלדה, נכון. כי האפקט המצטבר בעניין הזה, זה שבעצם שאתה נותן שיום גם בהקלדה, אתה משפיע גם על הדיבור. יש לנו מקרים יפהפיים, אפילו שבן אדם דובר אנגלית, שאנחנו עובדים איתו על העברית, שזו השפה השנייה שלו, וזה משפר לו את האנגלית. הקשרים הנוירונים במוח, ברגע שאתה עובד... אתה עושה חיבורים, אתה עושה חיבורים במוח. בדיוק, ברגע שאתה עובד על הקטע הזה... אקסונים. נכון. יש לנו עכשיו למשל דוגמה אחרונה על בן אדם שהתחיל לסמס, התחיל להשתמש ב-SMS בטלפון, לתקשר עם המשפחה שלו בעקבות העבודה עם המערכת. מדהים, ולמי זה מיועד? אז זה מיועד לאנשים שנפגעו מפגיעה מוחית. מה, לחיילים, למבוגרים יותר? יש לנו גם חיילים מצוק איתן. כולם, בדרך כלל הרוב הם אנשים מבוגרים, רובם אנשים שעברו אירוע מוחי, אבל יש לנו גם חולי טרשת נפוצה, יש גם חיילים אחרי צוק איתן שעובדים כיום עם המערכת. והכל זה אימון. לאט לאט אנחנו פותחים גם את זה לאוכלוסיות נוספות של מטופלים, אנשים שנפגעו פגיעות אורתופדיות, חוט שדרה, זה ילך ויתרחב. וזה אימון, נכון? זה כמו שריר, זה כמו מוח, בעצם יכול לחזור חזרה. נכון, זה אימון שהמטרה היא של לתת כמה שיותר ואיכותי, כמו עם מטפלת, כמו עם קלינאי תקשורת או מרפא בעיסוק, לתת טיפול איכותי הרבה כמה שיותר, במינון כמה שיותר גבוה ולזמן ארוך כמה שיותר. אז נהיינו, ישראל נהייתה בעצם מעצמה טיפולית בתחום הזה? כאילו תמיד מדברים על זליגת המוחות ועל זה שאין תקציבים וכולם מתבחינים והנה הופ, פתאום אנחנו... אני חושב שישראל עם כל הנסיבות המיוחדות, הנסיבות האלה מייצרות כל הזמן קרקע, פוריה לחדשנות ולהישגיות. תראו את כיפת ברזל, הגיבורה של המלחמה האחרונה. אנחנו כל הזמן מחפשים פתרונות יצירתיים על מנת או לגבור על אויבינו, או לגבור על מחלות וקשיים שאנחנו נתקלים בהם. אז זו אחת הדוגמאות שמכון גרטנר במקרה הזה הציב לעצמו מטרה שהוא הולך לטפל בחולי הכרוני ומפתח כל מיני טכנולוגיות לתחום הזה. הוא אומר, שיקום זה דבר שצריך לעשות אותו כל החיים, אי אפשר לתת מטפלת אישית לכל מטופל, צריך למצוא מכפילי כוח, שהמטופל יוכל לעבוד איכותית בבית, בצורה עצמאית כמה שיותר, עם פיקוח רפואי שדואג לזה שהוא יוכל לתרגל ושזה יהיה תרגול איכותי. מדהים, כל הכבוד, באמת משמח. משמח לשמוע. תודה. מזל טוב. כן. תודה. תודה ובשעה טובה ו... תודה. כן, שיהיה בהצלחה. אמן. בדרך למקפיא הבא. אנחנו יוצאים להפסקה פרסומות קצרה, ואחריה חופרים נמאסתם על תופעת קבוצת הוואטסאפ להורים. כבר חוזרים.